האם את מחפשת כיוון לקריירה חדשה ומחכה להזדמנות שתהיה תפורה למידותייך? אולי גם לך שווה להשתלב בתחום האופנה והעיצוב. נמצאת איתנו לודמילה בוטיוקו, מנהלת פדגוגית בבית ספר פרסייס של תדמיתנות ותפירה עילית. שלום לך. שלום גם לך אביגיל, שלום לצופים. אז מה נכון לבנות שרוצות להיכנס לתחום האופנה ללמוד? נכון ללמוד, הן קודם כל צריכות להבין מה הן אוהבות. כי יש בארץ הרבה בית הספר לעיצוב אופנה שמלמד עיצוב אופנה. עיצוב זה רעיון בעצם, אבל אחרי רעיון מקסים צריך לעמוד ביצוע נהדר. ואז כאן נכנס תדמיתנות ותפירה, שאנחנו זה בית ספר מקצועי לתדמיתנות ותפירה עילית, שבעצם אנחנו מלמדים ביצוע בגד. מה זה תדמיתנות? תדמיתנות זה ניתוח ופיתוח בגד, גזרה של בגד. אם את חולמת על איזשהו בגד, אחר כך צריך לנתח את הרעיון שלך ולבנות גזרה. לעשות את זה בעצם בפועל. נכון. וגם לדעת לתפור. נכון, וזה בדיוק מה שאנחנו מלמדים, וחוץ מזה שאנחנו גם מלמדים לעשות את זה לגוף. זאת אומרת, מישהו ראשון, תלמידות, הן מתמודדות עם גוף שלהם, עם גוף של אמא, עם גוף של אחות, הן תופרות לעצמן. לא באיזשהו מידה 38 כמו ברוב בבית הספר, אלא מה שהן רוצות ולמי שהן רוצות. וכבר בזמן הלימודים הן כבר מתחילות גם קצת להרוויח כסף, שזה בעצם נחמד. מאוד נחמד. את פיתחת טכניקת דיוק חופשי, DH, מה זה בדיוק? זה טכניקה שהיא מקנה לתלמידות את כל הכלים האלה, איך להתמודד עם הגוף. כי גוף הוא לא תמיד סטנדרטי, לא תמיד אפשר להיכנס לחנות ולקנות בגד כי הוא לא מדהים למידות. אז הטכניקה היא מלמדת. לקחת מידות מגוף, לבנות גזרה בדיוק עד המילימטר, לתפור תפר בדיוק במקום הנכון, וזו טכניקה שבסופו של דבר כל תלמידה עושה בגד במדידה אחד בלבד, שגם אנשים שעובדים במקצוע אומרים שזה סוג של פנטזיה, שזה לא יכול להיות, אבל זה עובדות בשטח. כל בגד, בכל קושי של בגד, לכל קושי של הגוף, עם מדידה אחד בלבד. בדיוק, זה נשמע מקסים. איך השימוש בטכניקה מקנה יתרון לבוגרות בית ספר טוב? בעצם את אומרת את זה, כי זה מאוד מיוחד. נכון, זה מיוחד בזה שבעצם התלמידות הן רוכשות ידע שהן מרגישות את עצמן חופשיות לעשות מה שהן רוצות. בגד ים, שמלות ליום יום, שמלות קלה, שמלות ערב, הכל. הן בהחלט משתלבות בשוק. יש להם כל התחומים פתוחים. נכון. בהחלט זה טוב לאותה אימא שהיא יושבת בבית ומחפשת איך להרוויח עוד כמה כסף, וזה מאוד טוב, זה מאוד טוב. לסיום, למי היית ממליצה להתחיל בלימודים? בלימודים האלה אני ממליצה להתחיל לכל אחד ואחד שרוצה להתעסק עם זה, שרוצה לפתוח חנות, שרוצה לעשות בגדים, שרוצה לפתוח חנות באינטרנט. כל אחד שרוצה להתעסק, לבצע את החלומות, כי אנחנו באים ממקום שאנחנו אומרים כל בן אדם הוא נולד יצירתי. אז בשביל לעשות את זה, יש את הבית ספר פרסייס, בשביל לעשות את החלומות האלה. לבצע, לממש אותם. נכון, בדיוק. תודה רבה לך. תודה גם לך, אביגיל.